לכן, רבותיי, גם אם אין לך מיליון דולר, לפחות מה שאתה יכול להשיג, תשיג. אתה לא מסוגל עכשיו לחזור על כל השולחן ערוך, אבל מה שאתה יכול, אתה יכול. ולכן אמרו, אריה אישה גמי לא עירה. אריה א' זה אלול. ר' זה ראש השנה. י' ימי תשובה, וה' זה הושענא רבה, שאדם צריך לחזור בתשובה בימים האלה. ולצערנו הרב, בושתנו וחרפתנו, יש הרבה אנשים שחוזרים בתשובה ולא יודעים מה זה לחזור בתשובה, וחושבים שלחזור בתשובה זה לשים כיפה ולגדל זקן. זה באמת בעיה. הרבה אנשים חוזרים בתשובה ואתה תראה אותו עם פאות, עם כובע, עם ציציות בחוץ, מחלל שם שמיים. איך? איך? מי הדריך אותך לחזור בתשובה? מי הרב שאתה יונק ממנו? מי? מי? מי יראה לך את הדרך שתלך בה? מי? יש אנשים היום, המושג של לחזור בתשובה מאוד נזיל. זה סטיקרים. ראיתי סטיקר, אחי, תחזור בתשובה. זה יחזיר אותו בתשובה? ומה זה יחזיר בתשובה? ישים כובע ויגדל זקן? וחילונים! חילונים! בלי תורה, בלי יראת שמיים, בלי דבקות בהשם, עם כובע, ואתה רואה אותו, איזה זקן, זקן אבות. כובע וזקן, חצי רבנן כבר הוא נהיה. אתה צריך לעמוד לו. נו מה? ואין לו שום דבר, אפילו לא יראת שמיים, אפילו לא ענווה. ענווה אין לו, תפתחו מארי וויל, שאלות ותשובות קוף סמך ג' הוא כותב רוב הרבנים בדורנו, אין להם אפילו מידות של תלמידי חכמים. והוא מדבר מארי וויל, היה לפני 800 שנה. מה אנחנו נגיד בדור הזה, השם ירחם עלינו? ולכן אדם שחוזר בתשובה, כמו להיות טייס צריך לעשות קורס טייס, גם לחזור בתשובה צריך קורס שילמדו אותך איך חוזרים בתשובה. מה זה לחזור בתשובה? ללמוד גמרא? יש אנשים יודעים גמרא ואין להם בכלל דרך ארץ. רחוקים לגמרי מהקדוש ברוך הוא. זה לא שווה התורה הזאת כלום. זה תשליך לתורה, לכלבים את התורה הזאת. מה זה הדבר הזה? לדעת תורה בלי להיות ענוותן, בלי להיות שפל, בלי להיות... אני מכיר איזה רב אחד, אני לא אגיד לכם את השם שלו, שיהיה בריא. יודע תורה, דרך ארץ ממנו ועלה. ממנו ועלה. אבל אנשים באים לשמוע אותך. אתה אמור להיות מודל. הרי הגמרא אומרת למה החכמים יושבים במזרח כדי שכל הציבור יראה אותם איך הם קוראים קריאת שמע, איך הם מכוונים, איך הם ירא שמיים. אבל זה לא מספיק. הגמרא אומרת ברכות דף זין גדול שימושה יותר מלימודה. למה שימושה? תראה איך הרב מברך, תראה איך הרב מתעצבן, תראה איך הרב משתדל, תראה איך הרב מתאפק, תראה איך הוא מברך אשר יצר בכל הכוונה. כדי שאתה תיקח ממנו מוסר וגם אתה תהיה ככה. אבל ברגע שער בארזים נפלה שלכת, מה יגידו אזובי קיר? נו מה יגידו? ולכן, אדם צריך שיהיה עלייה. רבותיי, סיכומו של עניין, אדם צריך שיהיה בעלייה. עכשיו אלול מתחיל, שעון חול לתקתק, להוריד חול. טק, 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 טק. יורד חול, יורד, יורד, יורד. הזמן לא עובד לטובתנו כבר. נשאר מרתון של 365 קילומטר, נשאר לך 30 קילומטר, 30 מטרים אחרונים. אז מה אתה עושה? נותן את כל הכוח. נותן ספרינט, נותן פוש. ב-30 יום אחרונים, רבותיי, אדם צריך לתת את כל הכוח שלו בעבודת השם. לבוא יותר לתפילות, מתחילת התפילה עד סוף התפילה, לשתוק בתפילה, לא לענות לאחרים, להיות עבד השם. ולכן, אם אדם יעשה עם עצמו חשבון נפש, הקדוש ברוך הוא לא ידון אותו. למה? כי אם יש דין למטה, אין דין למעלה. מי שידון את עצמו פה, רבותיי, אני נותן לכם היום אחד מהדברים הכי יקרים שיש ביהדות, סודות שהזוהר ורבנו הארי כותב אותם, שמי שידון את עצמו פה לא ידונו אותו שם. לא היית רוצה שלא ידונו אותך? כמה הבטחות הבטחת להקדוש ברוך הוא שנה שעברה? הכל שקר? בשעת הנעילה, מה הבטחת לו? ריבון העולמים, אני מבטיח, אני אשתדל, אני אעשה, אני אביא, אני אקנה, אני אתרום. כלום, שום דבר. רק נגמר נעילה, שכחת הכל. והרב לפני נעילה, מה דרש? באשר הוא שם. תהיו צדיקים, קבלו על עצמכם קבלות, והוא מקבל. למאור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, הוא יודע עכשיו ספרי חיים ומתים לפניך, היום נפתחים, זה השניות האחרונות שהוא יכול להציל את האור שלו, ושל אשתו, ושל הילדים שלו, ושל הבריאות והפרנסה של כל המשפחה שלו. אז אדם נותן את הכל. עבר יום הכיפורים, פרח. תראה מה זה, עברה שנה. רבותיי, אני שואל אותך, תהיה אמיתי עם עצמך, כל מי שיושב פה, תהיה אמיתי. גמרת השנה מסכת?
כמה סימנים שולחן ארוך גמרת השנה? תהיה אמיתי, כמה סימנים? רק הלכות שבת, רש ממבית, עדשין ממדלת, שמה 168 סימנים. למדת הלכות שבת? לא 168, 8 סימנים, שולחן ארוך. למדת, תהיה אמיתי. עכשיו אני אבחן אותך הלכות שבת, אתה יודע? הלכות קריאה שלמה, מסימן הונחת עד סימן תחת, 30 סימנים, וכל סימן כמה וכמה סעיפים. אתה למדת הלכות קריאת שמה? הלכות תפילין, הלכות בית כנסת, הלכות תלמידי חכמים. ביטול תורה של הרבים שאתה מפריע לכולם בשיעור, את זה אתה למדת? שאדם יהיה אמיתי עם עצמו, רשי על החומש, גמרת השנה? מי שנשאר אותו דבר בשנה הזאת, מצבו רב אמר בשמיים. רב אמר, אם אתה לא השתנית בשנה הזאת, לא זזת קצת בעבודת השם, רב אמר, יש לך 30 יום אחרונים רבותיי להזיז את עצמך. 30 יום אחרונים. ולמה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לראות התקדמות. בוא נגיד יש לי מסעדה. לא רוצה מסעדה, אבל נגיד יש לי מסעדה. בא איזה עובד עכשיו זוטר, אני אומר לו, תשמע, אצלי מרוויחים מינימום. אמר לי, בסדר, אני רוצה. תהיה בסדר, ניתן לך צ'ופרים וטיפים והכל. יאללה. יום ראשון, בום, מפיל שתי צלחות שובר. יום שני, בום, ארבע כוסות שובר. יום שלישי, נו, כל יום שובר לי זה. מה יהיה איתו? רק מה? 30 יום חסד. 40 יום חסד, נראה עד שהוא יתחיל להתכוונן, עד שהוא יראה שיש קצת פיק, יש קצת לחץ, יש קצת אנשים, צריך לזוז, צריך להיות קצת, תזיז את עצמך, מכונה משומנת, מה לעשות? אחרי חצי שנה, בום, ממשיך להפיל לשבור. אחרי שנה, בום, ממשיך לשבור. מה עושים? בונה בשגדה, קח את הדברים שלך לך הביתה. מה אתה, תשבור לי את כל המסעדה, אני יוצא ממך בהפסדים. רבותיי, אדם אחרי יום הכיפורים לא למד, הפסיד יום, שבר את היום הזה. עוד יום הפסדת, שברת עוד יום. גמרת עוד שבוע, עוד חודש, 40 יום חסד. מספיק, דחילק? שנה שלמה לא התקדמת כלום? אז על מי אתה עובד שאתה דתי? על מי אתה עובד? על מי אתה עובד? מה דתי אצלך? מה? כיפה שחורה וחולצה לבנה? מה דתי אצלך? איזה מגמה של העלייה? איזה מגמה? הקדוש ברוך הוא לא מבקש שתדע 168 סימנים הלכות שבת, ולא 30 סימנים הלכות קריאת שמע, אבל תתחיל ללמוד, תראה מגמה של עלייה. אתה לא יכול להביא לשופט בבית המשפט מיליון דולר, אבל משהו אתה כן יכול, תלווה מהחבר הזה, תביא מהו, תמכור את עצמך לעבד, העיקר שלא ייקחו אותך לקלבוש לכלא. נו מה? ולכן אדם שבאמת ירא שמיים, הוא מסתכל על עצמו, בונה, משהו לא בסדר איתי. אני עובד על עצמי, אני לא, אני, איזה דתי אני? מה דתי אצלי בכלל? שאני בא למוסיוף פעם בשבוע ושומע דרשה, בזה נגמר הדתיות שלי? ומה עם התבודדות? מה עם אשתך, איך היא מסתובבת? מה עם הילדים שלך? איפה הם נמצאים? מי החברים שלהם? איזה פלאפונים יש? איזה אינטרנט יש? איפה הם מה הם מסתכנים? איפה הם רואים? ומה עם עבודת השם שלך, התפילה? כמה פעמים אתה בוכה בתפילה? אוי ואבוי בן אדם שעבר עליו חודש ולא הזיל דמעה אחת בעמידה. אוי ואבוי, איך זה נקרא בכלל מקוון, אם אתה קורא לעצמך מקוון, אם לא הזלת דמעה חודש שלם, לא הזלת דמעה בתפילת העמידה. זה נקרא עבד השם? אז מי אתה עובד? מה אתה? זה עבד השם, נו? אז תגיד, אתה מסורתי, מסורי, מסורסי, לא יודע מה, תספר סיפורים, למי אתה מספר סיפורים? תעמד! השם שפתי תפתח, בונה ירושלים, שיכאב לך הלב על ירושלים החרבה, יכאב לך הלב על המצב של הדור שהוא מטה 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 הדור הזה, מטה מטה. כמה אדם צריך לבכות דמעות בתיקון חצות? חודש שלם להורת הדמעה אחת בתיקון חצות? אז זה דתי, מה דתי? מי דתי פה בכלל? אז אני לא, אני יודע, אנשים אוהבים יבוא איזה רב יישב להם פה, יספר להם סיפורים ויצחיק אותם. אבל זה מבדר אותם, מבדר מלשון פיזור הדעת. זה לא יחזיר אותך בתשובה. אני, יש לי איזה אינטרס? אני רק מעיר אתכם לפני חש ושלום שתבוא הצרה. ממשלת ישראל, כשהיא עושה זעקה, וכולם מזהירה את כולם להיכנס בחדר האטום לעשי מסכות. מה יבואו יגידו? מה אתם מפחידים? אנחנו מפחידים? אתה לא רוצה להיכנס, אל תיכנס, אנחנו מזהירים. אתה רוצה, תיכנס עם מסכה. גם כאן, אני יש לי איזה אינטרס בדבר הזה? אני אומר לכם רבותיי, מי שרוצה שהשנה הבאה תבוא עליו בטוב, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו מראה עלמה, כמה טוב יש לו לתת לנו?
כואב לא יותר מאשר כשהוא מכאיב לנו, לא יותר כואב. אמור אנוכי בצרה, תפתחו סנהדרין צדיק וב חגיגת את וב. כשאדם בישראל בצר, שכינה מה אומרת? קלני מראשי, קלני מזרועי, אומר הקדוש ברוך הוא, לי כואב יותר ממך. פעם אחת הייתי בבית כנסת, ראיתי איזה ילד אחד שיש לו עצירות, חוץ מכבודכם, במיאמי. ילד קטן, בן 3, היה לו עצירות. אתם יודעים איזה צרחות הוא שם? מה זה צרחות? לא יכולתי להתפלל, חשבתי אמא שלא מרביצה לו. אז יצאתי מהשיעור, הלכתי לראות מה קורה עם הילד, צועק! אמא שלא נמצאת איתו שם, היא לא יכולה לעזור לו. למי יותר כואב? לאמא או לילד? לאמא, היא צועקת עם דמעות בעיניים. לא, היא לא יכולה לעזור לו. כואב לה, היא לא יכולה לעזור לו. כשכואב לך מהאבונות שלך, הקדוש ברוך הוא כואב לו יותר, אבל הוא לא יכול לעזור לך. היחיד שיכול לעזור לך זה אתה. אתה תעזור לעצמך. תלחץ, תרחם עליי, תושיע אותי.